פרק רביעי, 24 דברים מעכבים את התשובה. ארבעה מהם עוון גדול, והעושה אחד מהם, אין הקדוש ברוך הוא מספיק בידו לעשות תשובה לפי גודל חטאו. ואלו הם המחטית הרבים, ובכלל עוון זה המעכב את הרבים מלעשות מצווה. אז זה מי שעבר את העבירות האלה, גמרנו, לא יהיה לו תשובה. למה? כי הוא הלך והעתית הרבים. בסוף הוא ייכנס לגן עדן ואחרים ייכנסו לגיהינם בגללו. והמטה את חברו מדרך טובה לרעה, כגון מסית ומדיח. אז הוא, הוא מטה את חברו מדרך טובה לרעה. הוא מסית ומדיח. והרואה בנו יוצא לתרבות רעה ואינו ממחה בידו. הועיל ובנו ברשותו. אילו מחבו היה פורש. ונמצא כמחטיאו, ובכלל עוון זה, כל שאפשר למחות באחרים, בין יחיד, בין רבים, ולא מיחה, אלא יניחם בכישלונם. השם ישמור. כולנו חייבים בזה. הוא אומר, הרואה בנו יוצא לתרבות רעה ואין לו ממחה בידו. היום כמעט מסכנים, האנשים לא יכולים לדבר עם הילדים שלהם. זה לא שייך אפילו שהוא ידבר. מקודם היה להם לפחות כיבוד אב ואם. מכוח כיבוד אב ואם, האב היה יכול להגיד לבנו, תשמע, אני אומר לך, את זה לא תעשה. ואז הבן היה מתבייש מאביו, לא היה עושה. אבל היום הם כבר לימדו אותם גם כן לא להתבייש, לא מההורים ולא כלום. אז ממילא זה לא יעזור. אבל בכל אופן, האב צריך לבקש מהבן, להתחנן לפניו. ההורים צריכים לבקש להתחנן, לא לזרוק אותם. הרבה פעמים אנשים, מרוב הכאב שלהם, אז הם זורקים את הילד, אומרים לו, אתה יודע מה, אם אתה כזה, תצא מהבית וזהו. אבל זה לא טוב, למה? אם הוא יוצא מהבית, אז יעשה יותר, יהיה לו מצוי יותר העבירות. אז עדיף להיות סבלן ולהאריך איתו עד שבעזרת השם, יום אחד יבוא לו ההתעוררות ויחזור בתשובה. אבל הוא אומר כאן, שכל מי שבידו למחות באחרים ואינו מוחה, בין יחיד, בין רבים ולא מיחה, אלא יניחם בכישלונם, הוא גם אשם. אדם מתאר לו שיש לו איזה שכן, היה מחלל שבת כל החיים, וכל פעם מדליק רדיו, נוסע, הכל, לא יודע בכלל שום דבר. עכשיו הוא הגיע לעולם הבא, נפטר, ושופטים אותו, אומרים לו, תראה, חיללת שבת, עשית את כל העבירות, לא הנחת תפילין בחיים, לא עשית שום דבר, מגיע לו גיהינם. אז הוא אומר, רגע, אבל מה, היה לי שכן, בן תורה, אף פעם לא אמר לי, תבוא לבית הכנסת, מביאים את השכן הזה. אומרים לו, אתה השכן שלו? אומר, כן. אמרת לו פעם שצריך להניח תפילין? אמרת לו פעם שצריך לבוא לבית הכנסת, לשמור שבת? אומר, לא, לא אמרתי. אז מה אומרים? אומרים לו, לתלמיד חכם הזה, שלא אמר מילה אחת, אומרים לו, זה מה? אתה תקבל את העונש, וזה ייכנס לגן עדן. כי הוא מסכן לא ידע בכלל. ואתה מילה אחת טובה לא אמרת לו, אף פעם לא ניסית להגיד לו, תבוא איתי לבית הכנסת, תבוא איתי לזה. אפילו אם הוא לא היה שומע, זה לא פותר אותך מלהגיד. אתה צריך להגיד, שיגיד לך שהוא לא שומע, שיצעק עליך. אז מה יש, יצעק עליך, אז מה יש? אם הוא לא כדי הכאה, עד כדי הכאה, אתה חייב למחות בו. וגם אני לא אומר לך למחות בצורה, לצעוק לו, שעבה, אתה לא צריך את זה, אתה צריך להגיד, להסביר לו את זה ביום חול. אם אתה ניגש אליו ביום חול, ואומר לו, חברי, תדע לך, אתה שכן טוב וזה. אבל זה לא בשבילנו ככה לנסוע כל יום בשבת, כל זה. אז אני אגיד לך, תדבר איתו שלא ידליק אש, שלא ידליק חשמל, או תקנה לו שעון שבת, תגיד לו, תראה, יש לך פה שעון, תראה איך שהוא ישמע לך. הוא ישמע לך, תקנה לו מתנה, שעון שבת. תגיד לו לפחות, תראה, לא לעשות כביסה בשבת. אז הוא ישמע. אם אתה אמרת לו מילה אחת, אחר כך אתה יכול להגיד לו עוד דבר, עוד דבר. לאט לאט מקדם אותו. אבל אם בן אדם לא מיחה, הוא לא יכול להגיד, אני ידעתי שהם לא ישמעו. זה לא יעזור. אין דבר כזה ידעת, אתה לא בעל רוח הקודש. ותלוי איך שאתה אומר. אם אתה אומר את זה בצורה יפה, אז מקבלים את הדברים. אני פעם הייתי בהדסה עם הבן שלי היה חולה, ובאה אחות, כל הליל שבת, הבן הליל שבת, הדליקה את האור, מדידה לכולם את החום, רשמה, יצאה, חיבתה את האור, עוד הפעם חזרה, הדליקה את האור. אולי במשך הלילה איזה 10-15 פעמים
נכנסה, הדליקה, חיפתה, כתבה ויצאה. ראיתי, ממש כאב לי, החילול שבת הזה שהיא עושה בלי שום רגש לכבוד השבת. ממש כאב לי. אמרתי, לא אגיד לה כלום. ניגשתי אליה מוצאי שבת. אמרתי, גברת, תראי, את אשרייך, באת לבית חולים לעשות מצווה, להיות אחות, לעזור לחולים. יש לך זכות גדולה מזה, יש לך מצווה גדולה מאוד לעזור לחולים. אבל מצד אחד, את מרוויחה הרבה מצוות, אבל מה, את היית בליל שבת, תורנית, ונכנס, הדלק, חיבט, כתב, ועוד הפעם, מה, למה כל כך הרבה פעמים להדיק ולחבות? מה כואב לך אם היית משאירה אור חלש לכל הלילה? ולא היית צריכה להדיק ולחבות? את יודעת שעל כל פעם שאת מדליקה ומחבה, על כל פעם עונש מחדש, אז הרווחת מצוות גדולות שטיפלת בחולים, והפסדת מצוות גדולות שחיללת שבת כל כך הרבה. אמרה לי, כבוד הרב, אתה צודק, אני כבר אשים לב על זה, ואני, זה, והבת שלי כבר דתייה, היא מדליקה נרות שבת, ואני גם כן רוצה להדליק נרות שבת. דיברתי איתה בצורה יפה, ובצורה שהיא תבין, יש אפשרות לעשות פחות חילול לשבת. נכון, איך אומרים, בשביל חולה, שיש בו סכנה וזה, מותר לחלל שבת. אבל יש אפשרויות לעשות במיעוט חילול שבת. אתה לא חייב לעשות כל כך הרבה. פעם נכנס לבת שלי עצם בגרון, באמצע הסעודה שבת, בסעודה שלישי. אז הלכתי למגן דוד אדום, נכנסתי עם הבת, אז הוא אומר לי, מה השם? מה זה? אז אמרתי לו, אתה יהודי? הוא אומר, כן, אני יהודי. אז אמרתי לו, אז מה אתה רוצה? הוא אומר, אני רוצה לכתוב. שמי שבא, צריכים לכתוב אותו, אני צריך לזה, אם לא, אין טיפול. אמרתי לו, אבל יש אולי איזה גוי שיכתוב את הפרטים האלה וזה. אז הוא אומר לי, לא, פה אין גויים, פה יהודים, ואתה חייב לדווח, ואם לא, אין טיפול. העצם תישאר בגרון שלה. אז אמרתי לו, אבל אני בשביל להוציא עצם מהגרון, זה אסור לחלל שבת, אני לא יכול להגיד את זה. אז אני ראיתי שהרופאה כבר רצה להביא את המלקחיים להוציא את זה, אז דיברתי איתו עוד, הסברתי לו, אבל לא תשמע, זה אסור לך, אתה תרשום ואתה תחלל שבת, בשביל דבר שאין לזה ממש, אין לזה צורך. הוא לא רצה לקבל, הוא אמר לי, היא לא תקבל שום טיפול, והיא לא זה. אבל בינתיים הרופאה באה, שמה את המלקחיים, הוציאה לה את העצם, ואז אמרתי לו, תראה, אני מוכן בעזרת השם לבוא מוצאי שבת ולתת לך את כל הפרטים. אם אתה רוצה, אני אבוא. אז אמר, טוב, כבר הוציאה עליי את זה לך, לא צריך. למשל, בשביל דבר כזה, זה לא צריך, מה הוא צריך לחלל שבת? הוא יעשה עבירות כל כך הרבה בשביל פרט קטן שמוצאים את העצים שלנו. והאומר, אחטא ואשוב, ובכלל זה, האומר, אחטא ויום הכיפורים מכפר. אם אדם אומר, יאמר, מה הבעיה? בוא עכשיו תאכל, תשתה, תהנה, תעשה איסורים, הכל. בסוף מה, תשוב בתשובה, מקבלים אותך. אחטא ואשוב. או אומר אחטא, ויום הכיפורים מכפר. אין לזה תשובה. גמרנו. עושה דברים אלה, זה עוון גדול, הם מקבלים אותו בתשובה. ב' ומהם חמישה דברים הנועלים דרכי התשובה בפני עושיהם. ואלו הם. א', הפורש מן הציבור, לפי שבזמן שיעשו תשובה, לא יהיה עמהם, ואינו זוכה עמהם בזכות שעושים. ב', והחולק על דברי החכמים, לפי שמחלוקתו גורמת לו לפרוש מהם, ואינו יודע דרכי התשובה. אדם בא לתלמיד החכמים, אז אף פעם הוא לא שומע מה שהם אומרים, אז הוא מסכן, הוא לא ידע את התשובה. ג', והמלעיג על המצוות. שכיוון שנתבזו בעיניו, אינו רודף אחריהם, ולא עושן, ואם לא יעשה, במה יזכה? דלת, והמבזה רבותיו, שדבר זה גורם לו לדוחפו ולתורדו, כגחזי וכישועה, מחשמו. ובזמן שנתרד, לא ימצא מלמד ומורה לו דרך האמת. כיוון שהם עזבו את רבותיהם, ולא שמעו לרבנים, אז הם נתרדים לעולם. היי, והשונא את התוכחות, שהרי לא הניח לו דרך תשובה, שהתוכחת גורמת לתשובה, שבזמן שמודיעים לו לאדם הטעב, ומחלימין אותו,
חוזר בתשובה, כמו שכתוב בתורה, זכור אל תשכח את אשר קצבת את השם, ממרים הייתם ולא נתן השם לכם לב לדעת, עם נבל ולא חכם. וכן ישעיהו הוכיח את ישראל ואמר, הוי גוי חוטא, ידע שור קונהו וחמור אבוז בעניו, ישראל לא ידע. מדעתי כי קשה אתה, וכן ציווהו האל להוכיח לחטאים, שנאמר, קרע בגרון אל תחסוך. וכן כל הנביאים הוכיחו לישראל עד שחזרו בתשובה. לפיכך צריך להעמיד בכל קהל וקהל מישראל חכם גדול וזקן וירא שמיים מנעוריו ואהוב להם, שיהיה מוכיח לרבים ומחזירם בתשובה. וזה ששונא את התוכחות אינו בא למוכיח ולא שומע דבריו, לפיכך יעמוד בחטאותיו שהם בעיניו טובים. ג' ומהם חמישה דברים העושה אותם אי אפשר לו שישוב בתשובה גמורה, לפי שהם אבונות שבין אדם לחברו, ואינו יודע חברו שחטא לו כדי שיחזיר לו או ישאל ממנו למחול לו. ואלו הם: המקלל את הרבים, אדם מקלל את הרבים, לא קילל אדם ידוע שישאל ממנו כפרה. אז עכשיו מה הוא יעשה? הוא מקלל את כל הדתיים. אז עכשיו מסכן, עכשיו הוא צריך ללכת לכל אחד להגיד לו, תראה, קיללתי אותך, לבקש סליחה. למי יפנה? והחולק עם גנב, שלפי שאינו יודע הגנבה הזו של מי היא, אלא הגנב גונב רבים, הוא מביא לו, הוא לוקח, ועוד שהוא מחזיק יד הגנב, הוא מחטיאו, הוא נותן לו אפשרויות, עוזר לו בזה, במבצע, ואחר כך הגנב הולך וגונב. החולק עם הגנב, שלפי שאינו יודע הגנבה של מי היא, אלא הגנב גונב רבים, הוא מביא לו, הוא לוקח, ועוד שהוא מחזיק את הגנב ומחטיאו. ג' והמוצא אבדה ואינו מכריז עליה עד שיחזירה לבעליה, לאחר זמן שיעשה תשובה אינו יודע למי יחזיר. ד' והאוכל שור עניים ויתומים ואלמנות, אלו בני אדם אומללים הם, ואינם ידועים ומפורסמים, וגולים מעיר לעיר, ואין להם מכיר כדי שידע השור זה של מי הוא ויחזירנו לו. Hey, והמקבל שוחד להטות דין, זאת אומרת הדיין שמקבל שוחד להטות דין, אינו יודע עד איך הנגיע ההטייה זו וכמה הוא כוחה כדי שיחזיר, שהדבר יש לו רגליים, ועוד שהוא מחזיק יד זה ומחטיאו. זהו. עכשיו ד' ומהם חמישה דברים העושה אותם אין חזקתו לשוב מהם, לפי שהם דברים קלים בעיני רוב האדם, ונמצא חוטא והוא ידמה שאין זכת. ואלו הם: האוכל מסעודה שאינה מספקת לבעליה, שזה אבק גזל הוא, והוא מדמה שלא חטא ואומר כלום אכלתי אלא ברשותו, אבל הוא לא ידע שהוא נאלץ לתת לו כי הוא התבייש ממנו, אבל זה לא היה מספיק לעצמו. ב' המשתמש באבותו של עני, שאבות של עני אינו אלא כגון קרדום ומחרשה, ויאמר בליבו אינם חסרים, והרי לא גזלתי אותו. ג' המסתכל בעריות, מעלה על דעתו שאין בכך כלום, שהוא אומר, וכי בעלתי? או קרבתי אצלה? והוא אינו יודע שראיית העיניים אבון גדול, שהיא גורמת לגופן של עריות, שנאמר ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אתם יודעים שהיה עליו שלום הרב אפרים הכהן, הוא היה מקובל גדול בישיבת פורת יוסף, הוא היה גר בקטמון, אז הוא היה אומר שאדם בא מקטמון עד פורת יוסף בגאולה, הוא יכול להרוויח אלפי מצוות, מאות מצוות, הוא יכול להפסיד הרבה עבירות. הוא אומר, אם אדם הולך משם עד שם ונוסע באוטובוס ורואה כל כך הרבה נשים ופעמים לא צנועות ומסתכל עליהם, אז אם מסתכל כל כך הרבה, אז כל ההסתכלויות עבר על כל אישה עבירה, ולא תטורו אחרי לבבכם, על כל אישה. הוא אומר, אם הוא נמנע מלהסתכל בכל אנשים שעברו, אז הוא הרוויח
מאות מצוות עד שהגיע לגאולה, לשבת פורת יוסף. אז הוא אומר, אני כל יום הולך את הדרך הזאת ולא מסתכל על אף אחד, אז אני מרוויח מאות מצוות. אז תראה, כל דבר אתה יכול להסתכל עליו לצורה חיובית. אז זה צריך אדם לדעת, אסור להסתכל בעריות, שלא יחשוב שזה לא עבירה. הוא אומר, מעלה על דעתו שאין בכך כלום, שהוא אומר, וכי בעלתי או קרבתי עצמה, הוא אינו יודע שראיית העיניים זה אבון גדול. דלת, המתכבד בקלון חברו, מה פירוש? הוא מתכבד בביזיון של החבר שלו, בקלון של חברו. אומר בליבו שאין אוחד, לפי שאין חברו עומד שם, ולא הגיע לו בושת, ולא בישו, אלא ערך מעשיו הטובים וחוכמתו, למול מעשה חברו או חוכמתו, כדי שיראה בכללו שהוא מכובד וחברו בזוי. זאת אומרת, הוא עושה, אומר, תראה, אני מתנהג בצורה כזאת וכזאת וכזאת, תראה, החבר שלי הזה הוא לא ככה, אני נדבן, החבר שלי הזה קמצן, הוא עורך את מעשיו כנגד מעשה חברו, ובזה הוא מתכבד בביזיון של חברו. הוא חושב, מה יש בזה? וגם הוא לא שמע, לא ראה, אז הוא חושב שאין בזה איסור. אומר לך, תדע לך, זה דבר חמור מאוד. והבן אדם חושב, כאילו אני לא עשיתי כלום, ואז הוא לא שם בתשובה בגלל זה. אז האדם צריך לדעת, הוא צריך לשוב בתשובה מהדברים האלה. אמרו חכמים, קנאת סופרים תרבה חוכמה. מצד הקנאה הזאת, זה טובה, זה לטובה. נגיד, הוא יודע מסכת אחת, אז הוא מתחבל שהוא יודע מסכת. אז אתה מתבייש כאילו אתה לא יודע. אז תלך תלמד המסכת, גם אתה תדע. ואתה תלמד שתי מסכתות. אז תהיה, יותר חשוב ממנו. הנה, למדת שתי מסכתות. אבל אתה לא צריך להשפיל אותו בשביל להיות גדול. תתעלה אתה, ואז תהיה גדול. זהו. היי, והחושד כשרים אומר בליבו שאינו חטא. לפי שהוא אומר, מה עשיתי לו? וכי יש שם אלא חשד, שמה עשה או לא עשה. והוא אינו יודע שזה אבון, שמשים אדם כשר בדעתו כבעל עבירה. אמרו, החושב בקשרים לוקה בגופו. אתה לא יודע, הוא עשה איזה מעשה. ואתה יכול לדון אותו לקו זכות, ואתה יכול לדון אותו לקו חובה. ואתה החלטת שהבן אדם הזה עשה עבירה. חשדת אותו. ואתה מחליט שזה ככה, אז זה חשדת בקשרים, אז זה לא טוב. מי שחושב בקשרים, אז הוא חושב, מה אני עשיתי? וכי זה עבון? אני אמרתי אולי. אז אומרים לו, חביבי, תדע לך, זה עבון. החושב בקשרים, לוקה בגופו. ואדם חושב, אני צריך לחזור בתשובה מזה, אסור לשים אדם כשר בדעתו כבעל עבירה. זהו. עכשיו, סעיף ה' ברמב״ם. ומהן, חמישה דברים העושה אותם יימשך אחריהם תמיד וקשים הם לפרוש מהם. עכשיו יש עוד חמישה דברים שאדם שמתרגל לעשות את זה אז יימשך אחריהם וקשים הם לפרוש מהם. לפי כך צריך אדם להיזהר מהם שמי ידבק בהם, והן כולן דעות רעות עד מאוד. ואלו הם רכילות, רכיל, מה זה רכיל? קונה דברים מזה, מוכר לזה. הוא שומע על ראובן שדיבר על שמעון, הולך לשמעון, אומר לו, אתה יודע מה ראובן אמר עליך כך וכך וזה. עכשיו, זה שמעון שונא אותו. אחר כך שמעון אומר, מה, אני אגיד לך מה שהוא עשה. הוא עשה כך וכך וכך. אז הולך לה, הוא אומר לו, אתה יודע מה הוא אמר עליך? הוא אומר עליך, אתה פי שניים יותר גרוע ממנו. אתה עשית כזה דברים וככה. אז זה רכיל, כמו הרוכל הזה, שהוא לוקח מסרקות והולך למכור לכל בית, לכל אישה רוצה למכור לה אודם, אני יודע מה, כל מיני דברים של רוכל. אז ככה הוא הולך ומוכר כל מיני לשון הרע ודברים אסורים וביזיונות מאחד על השני. אז אם אדם מתרגל לזה, הוא אומר לך, מי שיתרגל לזה, קשה לו לפרוש מזה. לכן הוא צריך מעכשיו להחליט, אני מפסיק את הדבר הזה. זה רכילות. ולשון הרע. לשון הרע זה כבר לא רכילות, זה מדבר עליו. הוא מדבר, לא לוקח מזה ונותן לזה, אלא הוא מדבר. יש הבדל גדול, יש רכיל. רכיל, אני לא מדבר לשון הרע, אני לא ממציא. אני שומע ממנו שדיבר עליך, אני בא אליך ואומר לך, אתה יודע, שמעתי על שהוא דיבר עליך. אחר כך אתה ממילא, כבר אתה פולט, לדבר עליו. אז אני הולך אליו ודבר מה שאתה אמרת. אבל לשון הרע,
זה סתם בן אדם, מסתכל על בן אדם, אומר, תראה איזה בן אדם טיפש. הולך אומר לכאן, אתם רואים אותו? זה אין לו שכן. רואה בן אדם קצת, אני יודע מה, לא ישר וזה. אומר, אתם רואים, זה הבן אדם הזה גנב. תבין? יש מוציא שם רע, בלשון הרע, יש מוציא שם רע. ויש לשון הרע, אפילו בלי מוציא שם רע, אפילו אם זה אמת. אבל אתה לא צריך להגיד, זה לא התפקיד של הבן אדם ללכת ולבזות כל בני אדם ולגלות את הדברים הלא טובים שלו. בן אדם לא צריך לדבר דבר לא טוב על אף אחד. זה לשון הרע. ובעל חמה. גם יש בן אדם אומר, אני כועס, אני עצבני, אני בן אדם עצבני, אתם תכירו אותי. אני בעל חמה. הוא כל פעם, מישהו עושה לו משהו, כועס. מישהו ישב במקום שלו, כבר... הוא יברח מבית הכנסת. אתה צריך ללכת לשלוח לו שליחים, לעשות טובה שיחזור בחזרה. בעל חמה, כל דבר כועס. אז זה בן אדם חייב להרגיל את עצמו. אין דבר כזה כל דבר לכעוס. אין דבר כזה כל דבר לצעוק. על כל דבר להטריע. וגם בבית הוא לא נסבל, אשתו לא יכולה לסבול את זה. הוא בעל חמה. הוא בעל מחשבה רעה. בן אדם הזה מסכן, הוא כל דבר חושב לרעה. אתה רואה, הוא נפל איזה משהו שחור על יד הבית שלו, אומר, אתה יודע מה, עשו לי כישוף. בעל מחשבה רעה, זאת אומרת, כל דבר הוא חושב, עשו לו. מה, מישהו תפטר לו טיפת דם, ירד טיפת דם, אומר, אתה יודע, ראיתי טיפת דם על יד הבית. זה, אתה יודע, עשו לי, וזה, ואני מכיר, זה השכנה הזאת, היא הולכת לערביות, וזה עושה. זה לא דמיונות, אנשים יש להם מחשבות רעות. מחשבה נעה, הוא חושב כל אחד מתכוון עליו לרעה, אומר למה זה יסתכל עליי, שדע למה, מי יודע מה הוא רוצה לעשות, על כל דבר הוא חושב שזה לרעה, לרעה, בעל מחשבה. והמתחבר לרשע, אסור לבן אדם להיות חבר לרשע, אין, אסור להיות חבר שלו, מפני שבהתחברך לרשע, פרץ השם את מעשיך, ברגע שבן אדם מתחבר לרשע, אוי לרשע ואוי לשכנו, אוי, הוא נהיה כמו, מפני שהוא לומד ממעשיו, והן נרשמים בליבו, מי שמתחבר לרשע, הוא לומד ממעשיו, והן נרשמים בליבו, זאת אומרת המעשים של הבן אדם הזה, נרשם בליבו, ואחר כך הוא מתחיל לעשות את אותם מעשים, הוא שאמר שלמה, ורואה כסילים ירוע, מי שמתרוע, רואה כסילים, זאת אומרת הוא ריע, חבר, לכסילים ירוע, בסוף הוא יהיה כסיל, בסוף הוא יהיה רע כמותם. וכבר ביארנו בהלכות דעות, דברים שצריך כל אדם לנהוג בהם תמיד, קל וחומר לבעל תשובה, סעיפה. כל אלו הדברים וכיוצא בהם, אף על פי שמעכבין את התשובה, אין מונעים אותה, אלא אם עשה אדם תשובה מהם, הרי זה בעל תשובה ויש לו חלק לעולם הבא. אז אומר כאן הרמב״ם, אחרי שאמרתי לך שהדברים האלה בדרך כלל בני אדם לא חוזרים בהם בתשובה, אז אל תחשוב, תגיד, טוב, אם הרמב״ם אומר שזה קשה לחזור בתשובה, לא חוזרים מזה בתשובה, אז אני לא חוזר. אני רגיל להסתכל למה שאני מסתכל, ואני רגיל לדבר עם כל החברים שלי על כל אחד ואחד, ואני רגיל לדבר לשון הרע, ואני רגיל לכעוס, וכל אחד שלא יעשה אותי, אני עצבני, אני ככה. אני רגיל בזה, אני לא יכול עכשיו לשנות. אני מה עכשיו בגיל 50, 60, הגעתי לגיל, תעזוב אותי עכשיו, אל תשנה אותי אתה. אף אחד לא ישנה אותי, אני לא יכול להשתנות, אני ככה. אז אומר לך הרמב״ם, זה לא נכון. כל אלו הדברים. אפילו שאמרתי לך שהתשובה קשה בהם, וכייצא בהם, אף על פי שמעכבים את התשובה, הם מונעים אותה, אלא אם אדם עשה תשובה מהם, הרי זה בעל תשובה ויש לו חלק לעולם הבא. זאת אומרת, יש בידו לעשות תשובה, הוא יכול להתחרט, הוא יכול להשתנות, הוא יכול להחליט, היום אני כבר מפסיק את הדבר, את הדרך הזאת, הוא הולך בדרך אחרת, והוא נקרא בעל תשובה, והאדם הזה יזכה, יהיה לו חלק לעולם הבא.